תודה, גברתי יושבת-הראש, חברי וחברותי חברות הכנסת, גברתי יושבת-הראש הקודמת שישבה כאן, לפרוטוקול אני רוצה להסתייג מאוד מהאמירה שלך מצד אחד, האמירה שלא הצבעתם נגד שכר החיילים אלא נגד הצעתו של חבר הכנסת פרי. יש עולות ממנה שתי בעיות חריפות מהאמירה הזאת. האחת, את אומרת שהקואליציה לא מצביעה באופן ענייני כלל ועיקר, והשנייה, את פוסלת פסילה פרסונלית מטרידה. אבל, כאמור, הסתייגות לפרוטוקול. אני מארחת פה היום, חברותיי וחבריי, משלחת של חברות וחברי קונגרס, מהקונגרס האמריקאי, דמוקרטיה שנחשבת... חברי כנסת נכבדים, אני מבקשת, מי שרוצה לדבר, שיצא החוצה, בבקשה. בבקשה. חברי וחברות קונגרס, בית המחוקקות והמחוקקים של הדמוקרטיה הגדולה בעולם היום, נחשבת מובילת העולם החופשי. ואני רוצה לקרוא לכם רשימה של שמות נשיאים שכיהנו בה. דווייט אייזנהאואר, רונלד רייגן, ביל קלינטון, חבר, ג'ורג' בוש, ברק אובמה, ולשאול מה המשותף לכולם. כל אחד מהם כיהן שתי קדנציות. טוב, רע, אהבתם, לא אהבתם, שתי קדנציות. בשנת 51, חברותיי וחבריי, חוקקה האומה האמריקנית את התיקון ה-22 לחוקה, מתוך הבנה ששתי קדנציות זה ממש מספיק. אחרי הכל דמוקרטיה, בשנת 51, התיקון ה-22 לחוקה האמריקנית, הגבלת כהונה לשתי קדנציות, ואגב, לא שתי קדנציות רצופות, שתי קדנציות למהלך חייו של כל אדם או אדמה. העניין פשוט בדמוקרטיה, חברות וחברים, זה שאנחנו מחלקות ומחלקים את הכוח. הרי מהי הפוליטיקה? הפוליטיקה היא הזירה שבה אנחנו מנהלות ומנהלים מאבק על משאבים, על זכויות, על כוח, מאבק שהוא מאבק לא אלים. זאת הפוליטיקה. החברה, הציוויליזציה המערבית, החליטה שזאת הדרך שלה למנוע שפיכות דמים. זאת הדרך שלה לגרום לכך שהחברה תהיה כמה שיותר קונסטרוקטיבית, כמה שיותר טובה לטובת הכלל. ולכן הכוח צריך להתחלק. עכשיו... בשביל זה עושות ועושים מדי פעם בחירות, בשביל שנחליף, כמו גרביים, שלא יעלו פטריות, שלא יהיו דלקות, שלא יסריח. זה, האמת, די בסיסי. עכשיו, האמת, שזה גם מגובה במחקרים ובנתונים, חברותיי וחבריי. מחקרים של גדולות וגדולי הפסיכולוגים החברתיים והקרימינולוגיות, וציבור שבודקת גם תאגידים וחברות מכל הסוגים, מגלה באופן עקבי וחד משמעי שכוח ועוצמה גדולים שנמצאים בידיים של האדם, יש להם השפעה מאוד לא טובה על המוח. של כל אחת ואחד מאיתנו, לא משנה עם מה נולדנו, יותר מדי עוצמה משפיעה לנו לרעה מאוד מאוד על המוח. כוח מביא לחוסר רגישות חברתית, אדישות כלפי אחרות ואחרים, חוסר מודעות לקיומם של אחרות ואחרים, לצרכים שלהם, לרצונות שלהם, לעצם קיומם. זה גורם לאנשים בעצם להיות סוג של סגורים במין עולם פנימי שהם ממש מנותקות ומנותקים מהעולם החיצוני האמיתי, ככל שהם יותר זמן בתפקיד, ככל שהכוח שמרוכז בידיהם הולך וגדל. ככל שהמקום שלהם בהיררכיה הוא יותר גבוה, ככה... יותר ויותר קשה להילחם בכוח הרע הזה שמופעל על המוח וגורם לכל הדברים הרעים האלה. וכמו שאמרתי, גם כמה שיותר גבוה בהיררכיה וגם כמה שיותר זמן בתפקיד. כך הולך האדם, שוודאי התחיל בתור אדם, אישה או גבר, טובה יותר או טובה פחות, אבל ככל שעובר הזמן הופכת להיות חשוף או חשופה יותר ויותר להשפעות המאוד רעות של הכוח על המוח. והנה לכן ולכם עוד סיבה מאוד טובה למה צריך להחליף. הרי את מי שאנחנו שמות ושמים בראשנו
ותהיה הסכמה, אני חושבת אצל כולנו, שבמדינת ישראל ראש ממשלה הוא האיסטנציה הגבוהה ביותר, המקום הגבוה ביותר בהיררכיה, שמרכז את הכוח הגדול ביותר בידיו. ובמדינת ישראל, חברות וחברים, יש לראש ממשלה כוח עצום בידיים. במדינת ישראל ראש ממשלה הוא באמת קצה הפירמידה. אנחנו צריכות וצריכים, אנחנו כציבור, אנחנו כמחוקקות ומחוקקים, כנציגות הציבור, צריכות שמי שעומד בראש הפירמידה יהיה כמה שיותר פתוח, כמה שיותר מבין או מבינה את הציבור, כמה שיותר מקשיבה לרחשי הלב של הציבור, כמה שיותר מחובר או מחוברת לציבור, ולא מנותקת בגלל יותר מדי זמן עם יותר מדי כוח בידיים. הצעת החוק שאני מגישה לפניכן היום, חברות וחברים, באה לעשות את הדבר הבסיסי הזה, להגביל כהונת ראש ממשלה לשתי קדנציות. סליחה, חברי הכנסת, אני מבקשת קצת יותר שקט. עכשיו, הצעת החוק שלנו באה ועושה עוד דבר על הדרך. היא מעודדת יציבות שלטונית בתוך שיטת הממשל שלנו, וזה למה? משום שמי שיגיע לעמדת ראש הממשלה לתפקיד, לא תהיה לו בעצם מוטיבציה לפרק את הממשלה, לפזר את הכנסת וללכת לבחירות בשביל לחזק את מעמדו, משום שהוא ידע שמוקצבות לו שתי קדנציות. ולכן יש לו עולה אינטרס להשלים את הקדנציות כל כמה שהן אורחות. ההצעה שלנו בעצם מונעת מצב שבו אם ראש ממשלה מאוים מאיזושהי סיבה, נגיד יש הצעת חוק שמבקשת להגביל את כוחו של הביטאון שמייצג אותו, יוכל פשוט לפזר את הכנסת, לפרק את הממשלה וללכת לבחירות. הצעת החוק שאנחנו מניחות ומניחים פה לפניכם, חברות וחברים, מונעת מצב כזה, מייצרת יציבות שלטונית במדינת ישראל. אני רוצה להזכיר בצורה באמת המתבקשת ביותר, דמוקרטיה היא שלטון העם. העם צריך לקבל הזדמנות להחליף את מי שמייצג ומייצגת אותו, גם את מי שעומד בראש הממשלה שלו. ולכן הגבלת כהונה לשתי קדנציות היא הדבר המידתי, הסביר, שעומד כאמור בקריטריונים של דמוקרטיות עם עבר מורשת והיסטוריה עשירה ויציבה יותר משלנו. צריך להגיד את המובן מאליו, חברות וחברים. דמוקרטיה היא לא קיסרות, לא מונרכיה, אנחנו לא מושכות ומושכים מלכים ולא מאפשרות לקיסרים לשלוט עלינו מעכשיו ועד עולם. כמו שאמרתי מאוד בפשטות, כמו גרביים, צריך להחליף. אני קוראת לחברות וחברי הכנסת לתמוך בהצעת החוק הכל כך בסיסית הזאת. תודה רבה. תודה. אני מבקשת להשתמש.